מה אהבתי תורתך כל היום הסיחתי. מאויבי תחכמני איני כי לעולם הילים, מכל מלמדי השכלתי כי את דבותיך לי, מזקנים את בונן, כי פיקודיך נעצרתי. מכל אורח רק עליתי רגלי, למען אשמור דבריך, ממשפטיך לא סרתי, כי אתה הורת אני. מה נמלצו לחיכי מרתיך, מדבה שלפי, מפיקודיך את בונן, על כן שנאתי כל אורח שקר. נר לרגלי דבריך, ואור לנתיבתי, נשבעתי בקיימא, לשמור משפטי צדקיך, נעניתי עד מאוד, אדוני חייני כדבריך, נדבות פי רצנה אדוני, ומשפטיך למדני, נפשי היא בכפי תמיד. ותורתך לא שכחתי, נתנו רשעים פח לי, ומפיקודך לא טעיתי. נחלתי את לעולם, כי ששון ליבי המה. נתיתי ליבי לעשות חוקיך לעולם עקב. שעפים שנאתי, ותורתך אהבתי. סטרי ומגיני אתה, לדבריך ייחלתי, סורו ממני מרעים, וצרם מצוות אלוהי, סומכני כאמרתך וחיים ואל תבישני מסיברי, סעדני ואבשם, ואשאם בחוקיך תמיד, סלית כל שוגים מחוקיך. כי שקר תרמיתם שיגים, השבעת רישי שארץ, לכן אהבתי עדותיכם, סמר מפחתך וסרי, ומשפטיך יראתי. עשיתי משפט וצדק, בלת ניחני לעושקי, ערוב עבדך לטוב. אל יעשקוני זדים, עיניי כלו לשעתך, ולמראת צדקך, עשה עם עבדך אחרי חסדך, וחוקיך למדני, עבדך אני הבינני, ודעם עדותיך, עת לעשות אל אדוני, הפרו תורתך. על כן אהבתי מצוותיך, מזהב ומפז, על כן. כל פיקודי חול נשארתי, כל אורך שקר שנאתי, ולאות דבותיך, על כן נצרתם נפשי, פתח דבריך יאיר, מבין פתעים, פערתי ואשעפם. כי למצוותיך יאבתי, פני אליי וחונני, כמשפט לאוהבי שמך, ועמי החן באמרתך, ואל תשלט בי כל עוול, פדני מעושק אדם, ואשמרם פיקודך, בניך האל בעבדך, ולמדני את חוקך. ברגמי אם ירדו עיניי, אל לא שמרו תורתך. צדיק אתה אדוני, וישר משפטך. ציוויתה צדק עדותך, ואמונה מאוד צימתתני קנאתי. כי שכחו דבריך צרי, צירופה אמרתך מאוד, ועבדך אהבה, צעיר אנוכי בני וזה, פיקודיך לא שכחתי, צדקתך צדק לעולם, ותורתך האמת, צר ומצוק מצאוני, מצוותיך שעשועי. צדק אדבותיך לעולם, הבינני ואחייהם. קראתי בכל לב, ענני אדוני, חוקיך אצורם. קראתייך הושיעני, ואשמרה עדותיך. קידמתי בנשף ושביע. לדבריך ייחלתי, קידמו עיניי השמורות. לשיח באמרתך, כל יהי שמחי חסדך, אבוני כמשפטך היינים, קרבו רודפי זימה, מתורתך רחקו. קרוב אתה, אדוני וכל מצפותך אמת, קדם ידעתי מעדותיך, כי לעולם יסדתם. ראה עוני וחלצני, כי תורתך לא שכחתי, ריבה ריבי וגלני, לאמרתך חייני, רחוק מרשעים ישועם, כי חוקיך לא דרשו, רחמך הרבים אדוני, כמשפטיך חייני. רבים רודפיי ושריי, מעדה בוטיכם לא נטיתי. ראיתי בוגדיהם ואת קוטטתם, אשר אמרתיכם לא שמרו. ראה כי פיקודיך אהבתי, אדוני, כחסתך חייני. ראש תברך אמת. ולעולם כל משפט צדקך שרים רדפוני חינם ומדבריכם פחד ליבי שש אנוכי על אמרתך כמוצא שלל רב שקר שנאתי ותעבה תורתך אהבתי שבע ביום הללתיך על משפטי צדקיך, שלום רב לאוהבי תורתך, ואין לעמו מכשול. סיברתי לישועתך, אדוני, ומצוותיך עשיתי. שמר הנפשי עדותיך, ואוהביהם מאוד. שמרתי פיקודיך ועדותיך, כי כל דרכה היא נגדך. תקרא בלינתי לפניך אדוני, כי דבריך הבינני, תבוא דחינתי לפניך, כי אמרתך הצילני, תבן אספתי תהילם, כי תלמדני חוקיך. טען לשוני אמרתך, כי כל מצוותיך צדק, תהי ידך לעוזרני. כי פיקודיך בהרתי, תאהבתי לישועתך, אדוני, ותורתך שעשועי, תחי נפשי ותהללכם, ומשפטיך יעזרוני, תעיתי, כסה עובד בקש עבדך, כי מצוותיך לא שכחתי.